בוקר טוב לכולם. הקבוצה שלנו, קבוצה מספר 8, עסקה בהיבטים פסיכולוגיים חברתיים של קונפליקט. אני אציג את הנושא ונראה במה אנחנו עוסקים וכיצד אפשר יהיה להביא את הנושא הזה לידי ביטוי. אני קודם כל צריך לזכור באופן כללי שמעבר לניגודי האינטרסים הבסיסיים בין צדדים המעורבים בסכסוך, בכל סכסוך, ישנם גורמים פסיכולוגיים חברתיים עמוקים הדוחקים לפינה שיקולים רציונליים ומשפיעים על הסכסוך. מחקר מוצע זה נועד לבדוק את הגורמים הפסיכולוגיים חברתיים המלווים קונפליקט של מיעוט במוצא אתני שבלאומיותו ובדתו שונה מרוב החברה במדינה בה הוא מתקיים. רגע, שנייה. לפני שאנחנו ניגש למחקר עצמו, מן הראוי להסביר את מה אנחנו עוסקים ומה התשתית הפסיכולוגית שהיא למעשה הכותרת של המחקר שלנו. כי כל מיעוט אתני יכול לפתח שאיפות ורגשות לאומיים ולקיים מאבק נגד מדינת הרוב המתאפיין בכמה חלופות כמו אירידנטה, היפרדות, אוטונומיה לסוגי השונים, מאבק להקמתה של מדינה דו-לאומית או רב-לאומית, חלוקה טריטוריאלית או הגירה. מיעוט יכול גם לחיות בתחושת פחד וחשש מפני פתרונות קיצוניים כוחניים כמו גירוש, טרנספר או השמדה. כדי להתמודד עם המציאות הסבוכה של הסכסוך ולהתגבר על מצבי הלחץ שהוא יוצר ולתת גם מענה לאתגרים, מפתחת חברה שמעורבת בסכסוך רפרטואר פסיכולוגי חברתי של אמונות חברתיות, עמדות ורגשות פונקציונליים. הרפרטואר שנוצר הוא הבסיס לתשתית הפסיכולוגית של חברה המלווה הנמצאת בתוך בסכסוך. התשתית הפסיכולוגית חברתית המלווה את הסכסוך כוללת שלושה מרכיבי יסוד: אתוס הסכסוך, זיכרון קולקטיבי ואוריינטציה רגשית קולקטיבית. יחידת המבנה של אתוס הסכסוך והזיכרון הקולקטיבי הן האמונות החברתיות, societal beliefs, שמבטאות שאיפות, דימויים ומטרות. האמונות החברתיות משתקפות בשפה, בסטריאוטיפים, בדימויים, במיתוסים ובסמלים ובזיכרונות קולקטיביים. על סמך האמונות צומחת האוריינטציה הרגשית של החברה. אמונות מרכזיות מהוות את אתוס החברה שהוא מוגדר כאמונה חברתית מרכזית משותפת שמספקות אוריינטציות שלטות ייחודיות לחברה בהווה ובעתיד. האמונות החברתיות, זה בסדר? כן. האמונות החברתיות המרכזיות הן ארבעה, כפי שאנחנו החלטנו לעסוק במחקר שלנו. אמונות המתייחסות לצדקת היעדים, זה שתיים, זה אמונות חברתיות המתמקדות בדלגיטימציה של היריב. שלוש, אמונות חברתיות המתייחסות לפטריוטיזם, כי בלי פטריוטיזם חברה לא יכולה להתקיים. ואמונות, הקבוצה האחרונה זה תהיה אמונות חברתיות המתייחסות להוויית הקורבן, העוסקות בהצגה קולקטיבית עצמית כקורבן של הסכסוך. התשתית הפסיכולוגית מהווה עבור החברות המעורבות בסכסוך את הבסיס האפיסטמולוגי ואת האידיאולוגיה המקנה תוקף לקיומו. התשתית מהווה חסם בפני ההטמעה של המיעוט בחברה, מהווה כלי לסולידריות חברתית ולהענקת יכולת להתמודד עם מצבי הלחץ המיוחדים בנתון המיעוט. עד פה הייתה לנו ההקדמה לעבודה כדי להבין את הרקע מה אנחנו הולכים לעסוק, כי מדובר פה לא בנושא רגיל, בנושא קצת יותר מסובך. שאלת המחקר שעומדת לפנינו ושאותה אנחנו מציבים היא, האם קבוצת מיעוט אתנית לאומית דתית יכולה להשתלב בחברת הרוב ומהם התנאים להשתלבותה, והאם דפוסי ההתנהגות ויסודות ההתנהלות של חברת מיעוט ומהם דפוסי ההתנהגות ויסודות ההתנהלות של חברת מיעוט הנתונה בקונפליקט. מטרתו של המחקר
מטרתו של של המחקר היא חשיפה, זיהוי ובדיקת התכנים של המרכיבים הפסיכולוגיים חברתיים של חברת המיעוט הנתונה בקונפליקט. זאת במטרה להבין את מניעי התנהגותה ועל מנת לסייע לבנות תהליכי השתלבותה במדינה בה היא מתקיימת, או לחלופין לסייע לדאסקלציה של הסכסוך, לבלום חסמים להשתלבות המיעוט או ניכורו מהחברה, או להכשיר את הקרקע להיפרדותה של החברה מאותה מקום בו היא חיה. המחקר התמקד בהיבטים הפסיכולוגיים חברתיים שבמהותם הם תודעתיים, לא זכו עד כה למחקר מקיף המסביר התנהגות של חברת מיעוט בסכסוך. מחקר חדש זה יוסיף ידע ויכולת להסביר את התנהגות קבוצת המיעוט הנתונה בקונפליקט, וניתן יהיה להפיק תועלת להבנתם ולריכוחם של סכסוכים אחרים. הנחות המחקר היא כי הגורמים הפסיכולוגיים חברתיים מהווים רכיב חשוב בהתנהלות חברת המיעוט בעידן של קונפליקט. ההנחה היא כי לגורמים אלה משקל בהתנהגות הפרט והקולקטיב. הם קובעים את הנורמות, התפיסות והעקרונות הקובעים את דפוסי ההתנהגות של החברה. הנחה אחרת היא כי הרגשות השליליים, בין היתר שנאה, פחד, תסכול וייאוש, הינם גורם דומיננטי בתקופת קונפליקט, העלול להוביל לאסקלציה, אלימות, ואלה יגררו לסחרור הסכסוך, יעמיקו את הפערים בין חברת המיעוט לחברת הרוב. ההנחה היא כי הזיכרון הקולקטיבי של הסכסוך משפיע על התנהגות החברה. המתודולוגיה שאותה בחרנו כדי לקיים את המחקר. התיאוריות של הפסיכולוגיה החברתית, התיאוריות של הפסיכולוגיה החברתית המסבירות סכסוך יהוו את המצע התיאורטי למחקר. תיאוריות אלה מתבססות על מחקרים שבוצעו על ידי חוקרי הפסיכולוגיה החברתית שזכו לפריחה בשלושת העשורים האחרונים. המחקר שהינו מולטי-דיסציפלינרי יאמץ תיאוריות של הסוציולוגיה, של האנתרופולוגיה ושל מדעי המדינה, ובחינתם בהיבט היסטורי, תוך שילובם עם תיאוריות של הפסיכולוגיה החברתית. האמונות החברתיות, הזיכרון הקולקטיבי והאוריינטציה הקולקטיבית של הרגשות ישמשו מסגרת המשגתית לאיתור התכנים הספציפיים של האמונות החברתיות. יחידת הניתוח הבסיסית במחקר תהיה אמונה חברתית. לצורך בחינה אמפירית יתמקד המחקר בשני מקרי יתמקד המחקר בשני מקרי בוחן. המיעוט של הפלסטינאים אזרחי מדינת ישראל המהווים כ-20% מאוכלוסיית המדינה, והמקרה השני המיעוט האלבני מוסלמי המהווה 25% מאוכלוסיית מקדוניה. שני המקרים נבחרו בשל מאפיינים דומים בשתי האוכלוסיות של אותו מיעוט. המחקר התבסס על ניתוח תוכן וחקירה שיטתית של מוצרי התרבות של הפלסטינאים אזרחי מדינת ישראל ושל האזרחים המוסלמים האלבנים במקדוניה. ניתוח התוכן של מוצרי התרבות יבוצע תוך מיפוי קטלוג של מהות כל אחת מארבעת האמונות. בשלבים הראשונים יאותרו המרכיבים והתכנים והמהותיים של האמונות החברתיות ושל האתוס הסכסוך שנבחרו למטוסים. פעולה זו תבוצע באמצעות התיאוריות המתייחסות למרכיבי האמונות החברתיות כפי שהזכרתי. הבדיקה האמפירית תתבסס על מחקר איכותני וכמותי. הפן האיכותני יתבסס בעיקר על רעיונות עומק, in-depth semi-structure interviews, על פי חתך השכלתי, כלכלי. רעיונות העומק יערכו עם אישים מכל מגזרי הציבור, כולל מנהיגי דת ופוליטיקאים. בשלב נוסף נערוך מחקר השוואתי בין שני מקרי הבוחן. מטרת ההשוואה תהיה למצוא מכנה משותף להתנהגותם של חברות מיעוט אתניות לאומיות בכלל, לא רק בישראל ובמקדוניה, כדי לבחון אותם ולנסות לעזור להם להתמודד עם מצבי קונפליקט. אופה, תודה רבה.